מה שאני אמרתי שאני מצפה מנתניהו להיות מנהיג. עכשיו זאת הבחירה. בשבילי זה the game is playing. ולכן אם הוא יחתים, אני הולך לתת לו את כל הגיבוי במפלגת העבודה. הבאנו אותו עד כאן. אם הוא יחצה את הרוביקון, הוא יהיה מנהיג ויתקדם, נלך את כל הגיבוי, ואני מקווה שקדימה, שקדימה תיתן לו את הגיבוי. אדוני, אם הוא לא ילך, יהיו פה שינויים. אדוני, שמה שנקרא גם בעקבות החצי שנה האחרונה של 10 חודשים וכל ההתנהלות של כל הכאילו משא ומתן שיש. ואתה מדבר על מנהיגות, דוגמה אישית של פוליטיקאי, בדור הצעיר וכדומה. אז אני שואל אותך, בתור איש מפלגת העבודה, שיש כאילו תהליך שלום, כבר 18 חודש, למה אתה, לא כאן, שולח פקס למשרד ראש הממשלה, מתפטר מתפקידך, במקום להמשיך בכל מיני רעיונות, אם זה בגלל היצע, אם זה בכל ישראל, להמשיך לזרוע חול בעיני הציבור, שכאילו שיש לך שלום. תודה רבה. אין שום משמעות גדולה. זה מי שאמרה למה להתפטר. להתפטר. זה כותרת, יש רק משמעות אחת. בשבילי מפלגת העבודה, אם אין תהליך שלום, אני אדאג ואחרים להוציא את מפלגת העבודה. תקשיב אליי, אני יודע שאתה אג'נדה הפוליטית שלך, אתה מקדימה. יפה, כל אחד, אני מדבר לך בעבר, קדימה בעבודה, כל הסיפור הזה, השאלה היא מאוד פשוטה. יש פה מדינה שקודמת למפלגות. עד היום, מפלגת העבודה שהיא דרדרה ושילמה מחיר על הדברים האלה, אני כבר אמרתי את דעתי שאם לא הייתה החלטת רוב הייתי משתדל לבנות אופוזיציה ולשנות אותה מהבסיס. כרגע הגיע להישג שבו ביבי נתניהו צריך לבחור האם הוא מנהיג או לא מנהיג. לא היה קורה בלעדיה. עכשיו, אם הוא יחצה את הרוביקון, גם אתה תקרא לציפי לבני וגם ישבתי איתה להיכנס פנימה ולתת לו את המנהיג. אם הוא לא יעשה את זה, ברור שיהיו פה כל השינויים וזה יביא למערכת בחירות. הבעיה זה לא אדם אחד ולא אבנטורות, הבעיה היא מפלגה. אנחנו היום נמצאים במצב של הסרט הבריטי, כל אחד לעצמו ואלוהים לאף אחד. המטרה שלי להוביל ולשנות, שמפלגת העבודה תפעל כקבוצה בנושא הזה, אם לא יהיה תהליך שלום, אני בטוח שמפלגת העבודה תהיה בממשלה. שלום כבוד השר, אני שירה, אני בנט. רציתי לשאול באותו תחום ששאל מקדימה, מעבר לעניין רק של המשא ומתן, דיברת הרבה ביקורת על מה שקורה עכשיו במדינה, אבל בתחושה שלי, אני אמרתי, אוקיי, נבחר ממשלה נוראית, ביבי נבחר, לא רציתי לחזור לארץ, באמת. אמרתי, אולי העבודה ירקחו. ובשנה האחרונה אני רואה רק התדרדרות בכל הדברים האלה, במיוחד בעניינים של הגזענות והדמוקרטיה, ומדי שעוברים חוקים על ימין ועל שמאל. וקשה לי קצת להבין, אוקיי, אז אולי יהיה משא ומתן, רוב הסיכויים שלו, כמו שזה נראה עכשיו, אבל איך אפשר להיות בממשלה שהיא פשוט הממשלה הכי גזענית בתולדות ישראל? אני קודם כל מודה לך על השאלה, ואני רוצה לענות קודם כל על הגזענות, ואחרי זה לישיבה בממשלה. תראי, עד התקופה האחרונה, כי כמו שאמרתי, אם יום אחד הדרך שאני הולך, נלך ובחוץ התבגרתי, הדרך כמו של ברוורמן או של ליברמן. זה ברור לחלוטין שמה שאת אומרת כרגע, עד לפני מספר כחודשיים, כל ההצעות של ליברמן, כולל חוק הנאמנות, ירדו מהפרק. הוא עושה את זה מכיוון שיש לו גיבוי בסקרים, כי ברור לחלוטין שהוא הולך ומחזק את עצמו כמנהיג הימין, על ידי הפופוליזם הזה, הוא מזיק בצורה אדירה. למרקם העדין ביהודים וערבים ומוציא את דיבתה של ישראל בעולם בצורה כזאת שזה פשוט מפחיד. מה שקרה בתקופה האחרונה שלצערי נתניהו נתן לו גיבוי בחוק הנאמנות. ואני, על כל מפלגת העבודה הצביעה נגד, ואת צודקת לחלוטין שמה שקורה כרגע מתחיל באמת להיות מפחיד, אבל אומר לך בנקודה הזאת, המחיר הזה מגיע עכשיו לקראת הסוף. זאת אומרת, גם בנקודה הזאת, דרך אגב, אני רוצה לשבח את ידידי הליברלית דמוקרטית, את בני בגין, את דן מרידור, את סילבן שלום, את מיקי איתן, שעזרו בכל ההצבעות עם מפלגת העבודה להוריד את זה מסדר היום. הטעות הקרדינלית שהייתה עכשיו הייתה בחוק הנאמנות. אני קיבלתי הייטמן, כשהסברתי ולחמתי נגד, כי אנשים אין להם מושג, אבל בעידן הטוויטר אנשים גם לא קוראים. אנשים חושבים שמדינה יהודית דמוקרטית זה דבר ברור. אני רוצה להסביר רק במילה אחת על הזעזוע שהיה השני ושל הרבה מאוד אנשים ליברליים מהצד ההליך הזה.
מדינת ישראל היא מדינתו של העם היהודי, הכריזה על זה בן גוריון. המטרה שלה להיות ליברלית דמוקרטית. אף אחד לא העלה את זה, בן גוריון התהפך בקבר. בשביל 350 איש שמתאזרחים בשנה, מתוכם נניח 280 ערבים, שצריכים להישבע נאמנות למדינה, לכל מדינה בעולם נשבעים נאמנות למדינה, לדגל או לקונסטיטוציה. אותם 280 או 300 יצביעו נאמנות למדינה גם אם יגידו להם שהירח הוא מבינה ירוקה. מה זה משנה? זה קשקוש. כדי לתת אתנן לליברמן, שהפך להיות הים אדם שכדי לשבר אותו, גרם נתניהו בדבר הזה, ואני אמרתי לו את זה ואמרתי את זה בעולם, אני הופעתי ב-GA ואני דיברתי על הדברים האלה. בדיוק. פגע במרקם העדין ביהודים וערבים, ואף אחד, אתה לא יכול להסביר בשום אוניברסיטה בעולם לקהל ליברלי דמוקרטי, שזאת המדינה, כמה זה יהודי, אלא אנחנו לא מסכימים עם זה יהודי, נכון? נתחיל לפתוח את הדיווח. ודמוקרטי לא מכיר שום מדינה, חוץ מהדמוקרטיה הישנה של מזרח גרמניה, של רומניה, איזה קוראים כל הדמוקרטיות. מה זה? מדוע? לתת את נאג ליברמן, מכיוון שהציבור לא מבין, אלא עושים סקרים תמיד, נכון? הציבור אומר, זה ברור, שזה אנחנו עושים את זה. טעות פופוליסטית, ולכן מבדילה את ה... עכשיו, התשובה שלך מאוד ברורה, נלחמנו בדברים האלה, הורדנו, אני נאבק עכשיו, מבקש את פיתוריו של אליהו, קיבלתי תגובה משר המשפטים היום, הנושאים האלה, היועץ המשפטי צריך ללכת אליהם, כי זה מסכן את קיומה של ישראל. אני אגיד עוד דבר כמו שמפחיד אותי. מדינת ישראל נוצרה כמדינתו של העם היהודי. העם היהודי הוא 85% בארצות הברית, רפורמים או קונסרבטיבים. אנחנו לא מכירים בגיור שלהם. עכשיו, אומרים, טוב, יש פה מפלגה, אני קורא לה מפלגה של העם היהודי, קוראים לה שש. אני קורא לה שלום שחיתות, לא על שש הדבר, שלום שחיתות. אנחנו נביא שלום, ולכן מותר לעשות את הכל. לא לגייר יהודים, לא את זה, העיקר שיש, אין דבר כזה. אנחנו הולכים להפסיד בעתיד את רוב הציבור של העם היהודי. הם לא מקבלים יותר את הסיפור הזה. ולכן אנחנו באומץ צריכים להחליט שאנחנו מדינתו של העם היהודי ושל שוויון של כל אזרחיה, לכל אזרח ערבי ודרוזי, אבל לגבי העם היהודי זה גם רפורמים וגם קונסרבטיבים וגם אורתודוקסים וגם אתאיסטים, ולהפסיק עם הסיפור הזה שרוב העם היהודי אומרים לו תחכי עד שסגרו פה את השלום, כי הזמן עוזר. הסיבה היחידה שאני בממשלת ישראל היא מתוך הנקודה הזו שאני עכשיו הגענו לנקודה הזו, סחפת את זה עד עכשיו, אכלנו פה מרורים בשביל תהליך השלום. עכשיו אם יקרה, נהיה בפנים, אם לא נהיה בחוץ. ופה אבל הערה אחת לגבי הכלכלה. לצערי, אמרתי, ששינויים מרג'ינליים לא מספיקים. אבל אומר לך את האמת, אני אומר פה לצעירי קדימה, למנהיגות קדימה יחידים. אני, התקציב הזה, הרבה יותר טוב, גם לכלכלה וגם להשכלה, מה שהתקציב הקודם של הממשלה הייתה. אני הייתי יושב ועדת הכספים. אני לחמתי ברוני ברון כבר של להרחיב תקציב, להתחיל להשקיע יותר. אולמרט כבר הסכים, רוני מנע את זה. אתם זוכרים? אני נכנסתי לפוליטיקה, אמרתי, הרחבה תקציבית ל-2.5%. בסוף עכשיו זה הגיע, ביבי עשה את זה בסופו של דבר ב-2.7. להשכלה גבוהה. ממשלת שרון נתניהו, ממשלת אולמרט הירשזון ברון, קיצצו לחלוטין בהשכלה. הממשלה הזאת הראשונה שקצת הרחיבה וקצת הוריד תקציב ביטחון, לא מספיק, לא מתאים, ועושה את כל הטעויות האפשריות בדברים שאמרת עליהם. לכן זכות קיומה של הממשלה הזאת הוא בעצם דבר אחד, או שתהיה פריצת דרך בתהליך השלום, או שהיא צריכה ללכת לבחירות. מתי? אדוני, אני לא שם אקדח מהשן אף אחד. הזמן הוא עכשיו. מה שקורה כרגע, אני הייתי גם בוושינגטון, אני, או נתניהו צריך לאמץ את ההקפאה, ללכת למסע ומתן, ושמעת את ג'ומס. אם המסע ומתן יתחיל, ואז יתברר שהכל פה תהליך ולא רוצים לגמור, זה יביא לפיצוץ וזה יביא לבחירות חדשות. תגיד לנו שבוע, חודש, תגיד לנו, אם אני אצטרך לתת לך את התשובות לשבוע, שתוכל לך מדינה למצטף, כן. שתוכל לך מדינה למצטף, כן. אתה מאוד דרמטי, את הדברים האלה, יום אחד תהיה כבר גם שר, ואפילו ראש ממשלה, תבין שכרגע הנקודה היא ברורה, זה מעבר לשבוע, שבועיים שלך, שאולי יעזרו לפריימריז בקדימה או לפריימריז בעבודה.
ההחלטה כרגע היא האם תהיה התקדמות או שלא תהיה התקדמות. כשאני אומר עכשיו, זה ברור שזה עכשיו, הלא ההקפאה חייבת לקרות עכשיו, שיהיה מסע ומתן. אם במסע ומתן, כמו שאמר ג'ומס, לא תהיה התקדמות לסדרי הביטחון והגבולות, העסק הזה יקרוס. אני מקווה, נותן את כל הגיבוי לנתניהו שיהיה מנהיג. אם הוא לא יעמוד במנהיגות, התפקיד שלנו יהיה לתת את המנהיגות ההיסטורית. תודה רבה.